חדשות 10 הערב. ראש הממשלה נתניהו מתייצב מאחורי חוק החרם. אני אישרתי את החוק. אני נגד חרמות שמכוונות לקבוצות של אזרחי ישראל. שלום לכם וערב טוב. חוק החרם מעורר המחלוקת הוביל היום לדיון סוער במליאת הכנסת. אחרי ההתחמקויות וההיעדרויות מההצבעה, ראש הממשלה התייצב מאחורי החוק ותקף את מבקריו. אביב, זה נראה שבשבועות האחרונים בתוך הליכוד חברי הכנסת ממש ככה נאבקים בינם לבין עצמם מי יהיה הסמן הימני יותר. נכון, אנשים צריכים להבין עובדה פוליטית שלא כך באה לידי ביטוי. הרכב מתפקדי הליכוד הלך מאוד מאוד ימינה בחודשים, אולי אפילו יותר מהחודשים האחרונים, יגיד לך את זה כל שר, כל חבר כנסת של הימין. אם פעם זה היה מין פייגלינים שחשבו קבוצה קצת סערורית ואולי קצת ותיקי הליכוד, היום הגיעו, בעצם הליכוד הפך כדברי אחד מהשרי הבכירים של הליכוד, הוא המפלגה של הציונים הדתיים, הלאומיים של מדינת ישראל. הוא החליף את המפד"ל, הבית היהודי לא נחשב בשבילם אלטרנטיבה, הם נכנסו למקום הזה, אנשים כמו אפי איתם, השר לשעבר שהוא חבר ליכוד, פקד אנשים, פקדו אחרים, ראשי מועצות, ויש מסות מאוד מאוד גדולות, וכל השרים הבכירים, לבנת, גדעון סער, ישראל כץ, משה כחלון, גלעד ארדן, כולם יודעים את זה, כולם מבינים את זה, גם בנימין נתניהו כמובן, וכולם מבינים שהם צריכים ללכת ימינה כדי להתכתב ולהתקשר הרבה יותר טוב עם השינוי הגדול הזה בהרכב של המתפקדים.